אנחנו עכשיו נמצאים לקראת בקשת ההקצאה לגלריה ברבור. זה הנספח הראשון של הבקשה. שמונה, השתעתם, איפה? מי זה את? לא, יש לי אנשים מוכשרים, איפה אני, איפה... לא ראיתי בחיים שלי בקשה כל כך יפה ומושקעת ומשכנעת. אני מאחל בהצלחה לגלריית ברבור. תודה רבה. מקווה שזה ישאיר את הגלריה במקומה שנים רבות מאוד. אמן. יש נמלה וזה ברבור, אני לא מבינה.